כל כך הרבה. אני חושבת שזה שווה את $99. The Ordinary Multi-Peptide Eye Serum. טוב, 16 זה הכי גדול. ואתן יודעות מה אומרים, הגודל לא קובע. אובי. וואו, The Inkilid, The דקל משקשקת. Oat Cleansing Balm. זה שווה 150 מיל. וואו, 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 כמה מוצרים. כמה מוצרים. יום 17 כאן. Dream Coat של וואו. וזה אחלה גודל, 90 מיל. עכשיו שדונה את זה. אז יהיו סיבות שהתמדל מלא. עמיקה זה לא חברה ישראלית? Moisturizing Mask. איפה היום 19? אתן יכולות לעזור? הנה. מה זה עוד בושם? גיסו. אלה של השמנים זה הגיסו הזה, לא? בישראלית אני נשמעת. בואי סוף. איך אומרים את זה? Hair Oil. למה זה יספיק לי? אולי לשערות בידיים, חברים. סתם, אין לי. זה נורא קטן. מאכזב. יום 19, יום מאכזב הייתי אומרת. יום 20. סול דה ז'נרו. לא מכירה את הריח הזה. וואו. אני אוהבת את זה מאוד. אהבתי. יום 21, אם תישבר לי על זה ציפורן, אין, זה סכנות המקצוע. זה כבר. יאללה, עוד 2 לחיצות והוא בחוץ. פשוט שברתי את הפלסטיק, בהמה. הבראוג'ל של אנסטסיה? צ'ופ. יפה מאוד. שוב, גודל קטן, אני לא יודעת מה אני חושבת על זה, אבל $99 במקור, עזבו שאותי סחטויים יותר. I don't know about you, but I'm feeling 22. מה זה מילק? מאט ברונזר של מילק. זה תמיד כזה קטן? 23 כאן. לא! זה בושם של ג'ו מלון. זה הבושם החדש. זה הריח כולי כבר עם השטות השנייה, אבל... וואו! אימא'לה, זה הרבה יותר טוב מהאנגליש פר הרגיל. וואו! על זה הם בונים, שעכשיו אני אקנה את הגדול, אה? That's 24. מה זה המתנה הזאת? מסקרה? עוד מסקרה? של מי? של מה? לנקום! 25 יום אחרון, אבל לא באמת. מה זה? פטר תומאס, כאילו הוא עובד בסופר, בצרכניה. פטר תומאס רות. Water Moisturizer. פוקטן של קרם. זה מה ששמתם ליום הכמעט אחרון. יש לנו בונוס גדול ובונוס קטן. הציפורן התקבלה לי. גלו רסיפי. סרום. אבל הזמנתי עוד מלא, ואני שילמתי על זה מלא כסף, אז אתם תבואו לעקוב אחריי. רציני. סתם, זה ביוטי בלנדר המקורי וזה קטן לפה, אבל לא מסיימים